למדני אלוהי ברך והתפלל על סודה לקמל על נוגה פרי בשל על החירות הזאת לראות לחוש לנשום לדעת ליחל להיקשר למדני אלוהי ברך והתפלל על סודה לקמל על נוגה פרי בשל על החירות הזאת לראות לחוש לנשום לדעת ליחל להיקשר למד את צבתתי מרחה בשיר הלב להתחדש זמן חיים בוקר ועם לב לבל יהיה מי היום כתמול שישום צבתותיי ברכה ושיר הלב והתחדש זמן חיים בוקר ועם לב לבל יהיה על היומי הרגל. תלמידים ומורים יקרים, נעמי שמר כתבה בשירה אחרי החגים: עוד יש בין עצים בית מוגן, אחרי החגים ננקש את הקוצים ונשתול פרחים בגן. יש עוד תפילת לב חרישית, אחרי החגים נתקן את המשגים ונתחיל מבראשית. כך אנו פותחים את שנת הלימודים בפעם השנייה, הפעם אחרי החגים. חודש תשרי הוא חודש רווי בחגים ובעל סמליות רבה של משפחתיות, שותפות, חגיגיות והתחלות חדשות. והנה, חודש זה בא אל תומו, ובכך הוא מסמל כי הגיעה העת להתחלה חדשה לאחר החגים. ההתחלה האמיתית. זה הזמן בו עדיין אנו חשים את החגיגיות והשמחה מתקופת החגים. עמם אנו נכנסים לתוך שגרה, בנפעל למימוש חלומותינו, לשתילת הפרחים היפים בעינינו, לתיקון הטעויות, לסלוח לאחרים ובעיקר לעצמנו. ולהתחיל מחדש בדרך בנבחר ואשר תהא הטובה והנכונה עבורנו לשנה החדשה. התקופה הזו מסמלת התחלה חדשה ואפשרות לתיקון ושינוי הדרך לצורה בה אנו באמת חפצים, להרגיש עדיין את תפילת החג ולפעול למימוש השאיפות שלנו בהצבת יעדים ודרכי פעולה לשנה החדשה. אני מודעת לכך שהחזרה לשגרה לאחר החגים, בייחוד לאחר השנה שעברה על כולנו, היא לא פשוטה, ועלולים להיווצר קשיים רבים. אך אני מאמינה כי כולנו כאן ביחד נפעל על מנת שנעבור את הגשר הזה יחדיו, ונחזור לשגרת יום יום בה אנו למדים, מתפתחים, מקצועית, חברתית, רגשית. וצועדים לעבר מטרותינו כקבוצות וכיחידים. אני מאמינה בכל אחד ואחת מכם שתמצאו את השבילים הנכונים עבורכם, ואנו כאן כדי לסייע לכם בכך, לצורך תחושת הגשמה, הצלחה וסיפוק. אסיים במשפט מתוך שירו של נועם חורג: מי ייתן והשנה עתיר את הגשרים, ואבנה לרגלי גשרים גשרים. מאחלת לכם בניית קשרים של חברות, של למידה ושיתוף פעולה, של נתינה וקבלה, קשרים שיובילו אתכם לכל מקום אליו אתם שואפים. ובהזדמנות זו אשרו לי להודות לגל שופן ולכיתה ח' 7, וכמובן לעדנה ולכל שכבה ח' על הכנת טקס מרשים זה. מי ייתן והטקס הבא יהיה פנים מול פנים. מאחלת לכולנו שנה טובה ומוצלחת. וואי שום, כמה חגים, אני מתפוצצת כבר מכל האוכל. כן, כבר התעייפתי, אבל איזה כיף שלא למדנו כל החודש. כן, אני מחכה כבר לחופש הבא, מתי יש חג? אז זהו, אני שנגמר. נגמר? בוא נראה, חודש חשוון. כן, בחודש חשוון אין חגים. מה? איזה מרמור. יום, איך יודעת? בחודש חשוון
על חשבן. המסורת היהודית מוסיפה לחודש זה בלבד בלוח השנה את קידומת מר. בחודש חשבן אין ימי שמחה או חגים, ולכן הוא זכה לתוספת הזאת. מה? בטוח את השמחה שמסתתר כאן. טוב, לפחות חודש חשבן זה החודש שבו מתחיל הסתיו, העונה האהובה עליי. תאמת עדי, אני כבר מעדיפה לחזור לשגרה. לפחות התחלנו פעם. במהלך חודש חשבן ישנם מספר אירועים בעלי משמעות רבה לעם היהודי. על פי המסורת היהודית, בי"ז בחשבן התחיל המבול לרדת על הארץ במשך 40 יום ו-40 לילה רצופים. בנוסף, י"א בחשבן יום פטירתה של רחל אמנו, אחת מארבע האימהות, שרה, רבקה, רחל ולאה. בתאריך י"ז בחשבן תרע"ח התפרסמה הצהרת בלפור על ידי ממשלת בריטניה. בכ"א בחשוון, תשנ"ה, נחתם הסכם השלום בין ישראל וירדן. ואחרון, בי"ב בחשוון, תשנ"ו, נרצח יצחק רבין, ראש ממשלת ישראל, כאשר עזב את כיכר מלכי ישראל לאחר עצרת בנעם. מוסברת פיק ברכיים לא מובן זו שעה שלא חוזרת לעולם אבל בלבך אתה יודע שמעבר לפינה אהבה חדשה ממתינה אחרי החגים יתחדש הכל